באמת, האופן שבו אנחנו רואים את התפקיד של איש המכירות משתנה, זה פעם אחת בנושא של יצירת הקשר על פני הערוצים הדיגיטליים. פעם שנייה, אני חושב שהפוקוס של אנשי המכירות קצת השתנה ממוצר לתהליך. זה לא אומר שלא צריך להכיר את המוצר. עדיין צריך להכיר את המוצר וצריך להכיר אותו מאוד מאוד טוב, צריך להכיר עוד דברים. צריך להכיר גם את כל הדברים שמעניינים בצד הלקוח מבחינת מחלקות אחרות. אם למשל בקנייה שלכם, אם אתם מוכרים מוצר סאס לצורך העניין, אז אתם צריכים בצד הלקוח גם את הקניין העסקי, את הקניין הטכנולוגי בדרך כלל, גם את מחלקת ה-IT. יכול להיות שאם המוצר הזה הוא מוצר שנועד להשפיע על המכירות, נגיד, של אותה חברה, אז אתם צריכים גם את מחלקת המכירות, או אם זה נועד להשפיע על משאבי האנוש, אתם צריכים גם את משאבי האנוש. אתם צריכים כל מיני סטייק הולדרים, וכדי לעבור את התהליך הזה עם כל האנשים של צד הלקוח, אתם צריכים להיות מאוד מאוד טובים בתהליכים האלה בצד שלכם קודם כל, בצד של החברה שלכם, להכיר את זה, איך זה נראה מהצד שלכם, ואיך לדברר את זה הלאה לצד של הלקוח. אם יש כל מיני אינפורמציות שצריך לאסוף בדרך, שהן חיוניות להצלחה של אותו תהליך מחירה, חשוב לאסוף את האינפורמציות האלה ולייצר דרכים לאסוף את האינפורמציות האלה בצורה שהיא חווייתית ללקוח. אתם זוכרים, אנחנו מהרגע הראשון באיזשהו מרוץ מול מתחרים, אז כל הזמן אנחנו חייבים גם להשיג את מה שאנחנו צריכים כדי להוביל את תהליך המחירה בתור אנשי מכירות, להשיג אינפורמציות. מצד שני, אנחנו גם צריכים באמת לעשות את זה בצורה שהיא חווייתית עבור הלקוח, שהלקוח נהנה ממנה. ולא עכשיו, הנה תמלא לי שאלון.